השעה נערך בערוץ 2, הגמר של התוכנית אייל גולן קורא לך, כדי לראות לאן כל הסצנה המזרחית הולכת. ניפגש הערב עם כמה מאגדות הזמר המזרחי, אבל לפני נגיד שלום לחנה לסלו. חנה, מה שלומך הערב? אוי, כן, תודה, thank you. אוי, שוקולי, שלומי מעולה, אני מרגישה פיט, אני מרגישה וטריאן. אתה יודע שאני בדיאטת מיצים עכשיו. אני שותה רק מיץ תפוזים והום פרייז. אוקיי, טוב. חנה, את ראית אתמול את הגמר של אייל גולן? ברור שראיתי, איזה שאלה, אני מתה על חובסקי. דרך אגב, אתה יודע הרי שהיה לנו איזה פייר פעם, בגללי הוא עבר את הכביש, ידעת את זה? אני לא ידעתי. ברשותך אני רוצה להתקדם ולצרף לדיון אדם שהוא אומן ענק, שהוא מחלוצי המוזיקה המזרחית בארץ, איש שניגן עם כל הגדולים, הוא מכבד אותנו ערב בנוכחותו. ערב טוב ליהודה קיסר! אוקיי, יהודה, מה קרה? יהודה, רבים מאיתנו גדלו על הנגינה שלך בעשרות לעיתים. אולי תיתן לנו טעימה קטנה מהכישרון שלך? בכיף, אין בעיה. יש לי את הסולו מסוד המזלות. יש לי את הסולו מחנה להתבלבלה. ויש את הקטע מכבר עברו השנים. אוקיי, טוב. יהודה, זה בדיוק אותו... יהודה, זה בדיוק אותו סולו? כן, אבל חשבוניות נפרדות. יהודה, בניגוד לזמרים המזרחיים של היום, אתה מייצג דור אחר. תגיד לי, מה בעצם השינוי? וואחד שינוי, מה זה? היום כולם זה זמרי שוקולדה. מה, הם מופיעים רק בנוקיה וקיסריות, אנחנו הופענו, איפה לא הופענו? עתונות, בר מצוות, בריתות, ישיבות ועד בית, סגירת מרפסת, התקנת מזוזה, פתיחת כיור. יהודה, הנושא הובן. היה לזה לפחות איזה פיצוי? איפה, מה זה? היינו עובדים על תקליט, מתאמצים, כותבים, מלחינים, אולפנים, עניינים, בסוף כלום. לא שומעים את זה ברדיו. כי התחנות קיפחו אתכם? כי זוהר מכר את הרדיו בשביל להתארגן. אם כבר דיברנו על זוהר, האיש שבאמת נחשב לגדול הזמרים המזרחיים, אבל כמו שכולנו יודעים, הוא סבל מבעיית סמים. אתה היית חבר קרוב שלו. חבר מאוד קרוב, ואני לא אוהב את הרמזים שלך. לזוהר לא הייתה שום בעיית סמים. הוא יכל להתארגן מתי שהוא רוצה. אוי, כן. אוי, אני זוכרת את זוהר איזה רזה הוא היה. היי, גם אני הייתי פעם רזה ככה, אתה זוכר? איך אני אומרת, למטה אני עמית סול, למעלה אני דג סול. איווה, זה באמת הייתה תקופה מדהימה. נתנו הכל בהופעות. היינו שמים את הלב, את הכליות, את הריאות, הכל על השולחן. נתתם את הנשמה, באמת. לא, הופענו בשיפודיות. אוקיי, ובמבט לאחור, אחרי כל ההופעות והחוויות שחוויתם, יש משהו שעדיין נשאר איתך מהתקופה ההיא? בטח. הריח של הטיגון בבגדים לא יוצא אחרי זה. יהודה, יוסי גיספן אמר השבוע שעדיין הזמר המזרחי סובל מקיפוח. תסכל אתכם שלא באמת קיבלתם הכרה? איווה, זה לא היה פשוט. בהתחלה הופענו באמת רק בשיפודיות וסטיקיות, ואז יום אחד הגיע הברק הגדול. החיבוק שכולנו חיכינו לו מהממסד האשכנזי. שהתחילו להשמיע אתכם ברדיו. שרצו שנופיע בבית הבלינג'ס. אוי, יהודלי, אתה כזה ממתק. אוי, הייתי אוכלת אותך עם הכובע, אבל סורי, אני אלרגית לזמש. אני בלי הכובע, זה לא זה, זה פריט חובה בחפלות. ככה אני מזהיר את החבר'ה מהמשטרה. איך? טוב, חברים, אני רוצה עכשיו לצרף אלינו עוד